רבי, טיפוס חבל, אחת המיומנויות הכי חשובות. הטכניקה מאוד חשובה, ומעל הכל, אני שם ידיים, קודם כל מוודא שהחבל תפוס, מרים ברך גבוה, ועושה את התנועה הזאת. זה 90 מעלות, אני יכול להיות פה, אין שום בעיה, אין עומס על הידיים, כלום, הכל טוב. תפס, 90 מעלות. בסדר? יורד, על הרגל אני יורד? שורף את האור? לא, על הנעל.